חזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ, והנה אדוני אלוהינו עלינו, ומעשה ידינו כהנו, ברשות יונל היקר שלנו, ותומר, והחברים המתוקים, והקהל הקדוש של בית הכנסת וקהילה נפלאה, שמשמריהם וישמח אותם, אמן כן יהי רצון. גם אנשים צדקניות שנמצאות כאן, יזכו לראות ברכה בעמלם, כל אלו שבאו לעזרת נשים, יראו סייעתא דשמיא, מציאותכם וחוט של חסד, אמן כן יהי רצון. Alors le Rav vous remercie d'être venu. Il bénit toute l'assemblée, ainsi que Lionel, Tomer, qui ont aidé à toute l'organisation de la soirée, tous les organisateurs de la soirée, et il vous bénit que vous soyez remplis de tout ce que vous désirez, et toutes les femmes aussi qui sont venues ce soir, que Akadosh Baruch Hu vous accorde tout ce que vous désirez dans votre maison. הגמרא אומרת לנו על הפסוק רבות מחשבות בלב איש ועצת אדוני היא תקום. היא ראשי תיבות הלל, יוסף, אלעזר. La Gemara nous explique du pasuk Rabot Machashavot Belef Ish. C'est en fait beaucoup de pensées il y a dans le cœur de l'homme. Et il nous dit que le mot Hi, là-bas, donc He, Yud, Aleph, c'est en fait Hillel, Yosef et Elazar. אלו שלושה צדיקים, שאומרת הגמרא של העתיד לבוא, עומדים בדין ותובעים את האדם. כל אחד על העניין שלו. הלל במקום שלו. יוסף הצדיק במקום שלו. ורבי אלעזר בן חרסום במקום שלו, כמו שמיד יבואר כל אחד מהם מה התכונה שלו. Alors en fait, dans le temps futur, chacun de ces trois personnages, ils vont se poser en tant que juge pour chaque personne dans sa propre raison, en fait, par rapport à ce qu'il est lui-même. Donc, Hillel par rapport à ce qu'il est, Yosef par rapport à ce qu'il est, et Rabbi Elazar aussi par rapport à ce qu'il est dans son troum vraiment bien spécifique, en fait. Donc, c'est comme ça qu'ils vont juger en fonction de leur propre caractère. הלל, מי היה הלל? אומרת הגמרא הקדושה מסכת שבת. הלל ושבנה אחים היו אחים. אולי תאומים, אולי לא תאומים, אבל הם היו אחים. והם היו שותפים במסחר שלהם. כל מה שעשו, כל החיים היו ביחד. כל מה שמרוויחים ביחד, אוכלים יחד, חולקים ביחד, ונאמנים ביחד. היו מאוד מאוד נאמנים, ומאוד מאוד מצליחים. ומאוד אהבו אחד את השני. במה הם התעסקו? הם היו סוחרים בעץ. היום העץ יש לו מקום יפה בעולם המסחר. אבל פעם היה לו הרבה יותר מקום. למה? פעם גם היו בונים את כל הבתים רק מעץ. לא היה חשמל. היו מבשלים, מסיקים את התנור בעץ, אופים בעץ. אפילו גיהוץ, לא היה להם גייס. איך מגייסים? היה להם שתי קורות גדולות, ומותחים את הבד, את הבגד עם הקורות של העץ. העץ היה מצרך הכי נחוץ והכי חיוני שלהם. לכן, הם היו עושים כל המעשים שלהם עם העץ. זה היה מצרך הכי נחוץ, והם היו סוחרים גדולים בעץ. היו מייבאים אוניות שלמות, קונים יערות שלמים, עושים חיל גדול מאוד, והיו עשירים מאוד מאוד גדולים, בגלל ההצלחה שלהם בענף הזה של העץ. Il y avait deux frères, c'est par rapport au Inyan de Hillel. Il y avait deux frères qui étaient des associés. Deux frères qui s'aimaient beaucoup, qui avaient beaucoup de respect l'un envers l'autre, et qui étaient deux grandes personnes. Ils faisaient le commerce du bois. Ils étaient très très riches. À l'époque, le commerce du bois, c'était pas comme aujourd'hui. Aujourd'hui, il y a l'électricité, on construit en béton. À l'époque, on faisait les maisons avec le bois. On chauffait avec le bois. Comment est-ce qu'on faisait pour repasser à l'époque? On repassait aussi avec le bois. On chauffait 2 morceaux de fer sur le feu, et c'est comme ça qu'on faisait le repassage. On cuisinait aussi avec le bois.
Donc le bois avait vraiment une importance très particulière à cette époque-là. Et de ce commerce-là, ils faisaient venir des bateaux de partout. Ils étaient très riches et ils s'enrichissaient au fur et à mesure avec le commerce du bois. והגמרא מספרת לנו דבר נפלא ומדהים מאוד. יום אחד, אומרת הגמרא הקדושה, הלך הלל הזקן, הוא היה אז רווק, עוד לא התחתן, בן 40 שנה. הלך הלל הזקן, ועבר ליד בבואה של ליד מים, זה שלולית, ליד הנהר, איפה יש הרבה מים. במים אדם רואה את ההשתקפות של הבבואה שלו, כמו מראה. הוא ראה את הפנים שלו, אבל פתאום ראה שיער לבן. הוא רואה שיער לבן, זה מזכיר משהו. מיד הזכיר לו שיער לבן מזכיר, חוץ מהכבודת את החריכים. יום אחד אדם יצטרך להיפטר בית עולמו, חברה קדישא עוטפים אותו אחרי הטהרה, את החריכים לבנים. אז אמר, מה נעשה? עוד לא למד תורה, עוד לא התחתן, עוד לא הקים בית, תודה רבה. עוד לא הקים משפחה, לא בית, עוד לא למד תורה, לא כלום. מה היה עליו? אמר, הכי טוב, אני אפרד מאח שלי. אגיד לו, זהו, אני מבקש את החלק שלי, 50-50, ואני רוצה לעלות לארץ ישראל, שם אני אעשה משהו עם עצמי, התחתן עם אישה טובה, נעמיד ילדים טובים, וגם בעזרת השם נלמד תורה. אם הקדוש ברוך הוא יום אחד יבקש אותו לבית דין של מעלה, מתי שיבקש אותו, לפחות יבוא מוכן לפני הקדוש ברוך הוא. Donc un des deux frères, il s'appelait Hillel. Un jour, il est passé à côté d'une rivière, dans un endroit où il y avait de l'eau comme ça. Et quand il est passé, avant il n'y avait pas forcément des miroirs partout, il s'est regardé dans l'eau, il a vu son reflet. Il a vu que dans sa barbe, il y avait beaucoup de poils blancs. Et les poils blancs, tout de suite, ça lui a fait penser à la mort. Il s'est dit, on avance, on grandit, on vit, et puis à un moment donné, c'est malheureusement les pompes funèbres qui vont s'occuper de nous. Comme ça, il s'est dit. Et il a dit, qu'est-ce que je fais de ma vie? J'ai 40 ans, je suis toujours pas marié, j'ai pas d'enfant, j'ai pas de femme, j'ai pas appris la Torah. C'est une vie qui sert à rien. Alors, il a dit, à partir d'aujourd'hui, qu'est-ce que je vais faire? Je vais aller voir mon frère, mon associé. Je vais lui dire, écoute, donne-moi ma part, continue à faire ce que tu as à faire. Moi, je vais monter en Eretz Israël. Et peut-être de là, Bezrat Hashem, je vais pouvoir fonder une famille, trouver une femme, avoir des enfants. Et surtout, étudier la Torah. Pourquoi? Parce que quand je vais arriver après 120 ans, devant le juge suprême, qu'est-ce que je vais lui dire si je n'ai pas étudié la Torah? Donc, il faut que j'étudie la Torah absolument pour avoir quelque chose à dire. אמר ועשה, הלך לאח שלו קראו שבנה, הלל ושבנה, אחים היו. הוא קראו לו הלל ואח שלו שבנה. אמר הלל לשבנה, שבנה אחי, אני מבקש את החלק שלי. לא כי נפגעתי, לא נעלבתי, באמת אין אח כמוך, אתה אח טוב. מה עבר עליך? אמרו לו, תראה, ראיתי שיער לבן, מחר יבואו תכריכים, אחרי 120 שנה, מה אני אגיד לפני הקדוש ברוך הוא? אמר לו שבנה, תשמע, תתחתן נכון, להעמיד ילדים נכון, יבואו ילדים, ניקח להם רב טוב, תלמיד חכם, מהילדות שלהם ילמד אותם אותיות, קריאה, וילמדו תורה, וחומש, ונביאים כתובים, ומשנה, וגמרא, והלכה, ותלמידי חכמים גדולים. אז יש לך זכות שאין לך בנים תלמידי חכמים. אמר לו הלל, נכון, יהיה לי בנים תלמידי חכמים, אבל זה לא מספיק, מה איתי? אני עצמי, מה איתי? יעקב אבינו צעק, מתי יצא אנוכי לביתי, מה איתי? אני עצמי לא צריך, מה אני לא יהודי, פטור מללמוד תורה? Le frère de Hillel, il s'appelait Shevna. Et donc il est allé le voir et il lui a dit, écoute mon frère, je voudrais qu'on se sépare, qu'on arrête notre association. C'est pas que j'ai quelque chose contre toi, pas du tout, ne t'inquiète pas, ni je me suis vexé, ni il y a eu un problème, ni il y a eu des choses qui ne sont pas bien passées entre nous. C'est juste que tu vois, aujourd'hui, j'ai vu que je devenais vieux et que j'ai besoin de construire ma vie, j'ai besoin d'étudier la Torah, j'ai besoin d'avoir une femme, une maison, d'avoir quelque chose de plus que seulement le travail.
Alors son frère il lui a répondu, écoute mon frère, je comprends ton histoire, je comprends que tu veux construire quelque chose, je comprends que tu aies besoin d'avoir une femme et de te marier et de fonder un foyer. Je comprends que tu aies envie d'avoir des enfants. Donc, ce que tu peux faire, va prendre une femme, va avoir des enfants avec elle. Ces enfants-là, tu vas les amener avec chez un rave. Ce rave, il va leur apprendre la Torah. Ils vont devenir des Talmidei Chachamim. Et toi, tu auras eu le privilège de mettre au monde des Talmidei Chachamim. Mais toi, maintenant, qu'est-ce que tu as besoin de ça? Alors, il lui a crié, et tu crois que c'est suffisant pour moi? Est-ce que c'est suffisant pour moi-même et pour moi? Qu'est-ce que je vis? Qu'est-ce que je vais avoir demain devant le maître du monde? הלל לא השתכנע, ושבנה לא השתכנע. הלל עמד על שלו, אני רוצה לפרק את החבילה, מה מגיע לי אני אקח. שבנה אמר לו, לא, עכשיו אנחנו מושקעים, אם תלך לא תקבל כלום. הלל אמר, עזוב, אתה לא רוצה, לא צריך. לחץ לו יד, בוא נשאר אחים. לא אכפת לי מה, מפסיד כל העושר. לחץ לו יד, אמר, הכל בסדר. ראיתי פעם, במאמר מוסגר אני אומר, בספר הקדוש יושר דברי אמת, שהוא שואל, אמור לחוכמה, אחותי את. ממשיל את החוכמה לאחות, אח ואחות. תגיד, אמור לחוכמה אשתי את. איפה יש יותר קירוב הלב? איפה יש יותר קירוב הדעת? בין איש לאשתו ובין אח לאחות. יש לאשתו הרבה יותר קירוב הלב. אז למה אמור לחוכמה אשתי את? למה אחותי את? כמו אישה אדם יכול לבחור. ויש איזשהו מגע, איזשהו יכול להיות צד של אינטרס. אבל בין אחים אין אינטרס. אף אחד לא בוחר את האחים שלו. האחים, זה לא בידיים שלנו לבחור. אם יש לך 3 אחים או 12 אחים, מה הם ומה טבעם ומה המצב של כל אחד, אתה לא יודע. אמר הלל, זה אח שלי, ככה שמקווה, ישאר אחים, לחץ לו יד בחום, חיבק אותו, נשק אותו, אמר לו, פה נפרדו דרכנו. לא כי אני נפגעתי, לא כי אני לא אוהב אותך, אני מאוד אוהב אותך, אבל אני חרד על גורלי. אני לא רוצה לצאת מהעולם הזה ריק מתורה. לא רוצה לצאת מהעולם הזה מהארץ. מה עשה? הלך לבית שלו, מכר את הבית, מטלטלין שיש לו, היה לו קצת כסף בצד, לקח אותו ועלה לארץ ישראל. Donc il est resté sur ses positions, il lui a dit écoute, moi c'est fini, je veux qu'on arrête notre association. Et Shevna il lui a dit écoute, c'est pas possible que tu arrêtes notre association, si tu l'arrêtes aujourd'hui, on est tous les deux associés, si tu veux t'en aller, tu t'en vas, mais tu prends rien. Tu prends rien, c'est tout, au revoir et merci. Il a dit bon, c'est mon frère. Comme le Rav il a dit, il a appris dans un Mahamar que la chorma, donc la sagesse, on l'apprend de sa femme et pas de son frère ou de sa sœur. Pourquoi? Parce que c'est avec sa femme qu'on va avancer, qu'on va construire. Le frère et la sœur, on peut rien faire avec ça. Quoi qu'il arrive, on est né avec, on choisit pas en fait. Comme on dit en français, on choisit pas sa famille. Donc en fait, il avait pas envie de se disputer avec son frère. Il a dit c'est très bien. Si c'est comme ça, écoute, moi j'arrête. Pas parce que tu m'as déçu ou parce que tu m'as fait du mal. Non, je veux pas que ma destinée en fait, elle soit vide. Je veux pas que demain arriver complètement vide dans ma vie, que j'ai rien construit. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est rentré chez lui, il a ramassé ses affaires, il a vendu sa maison, il a vendu ce qu'il pouvait, il a ramassé un peu d'argent, et avec cet argent-là, il a pris avant c'était le bateau, pour Eretz Israël, et il est venu vivre en Eretz Israël. הגיע לארץ ישראל, שזה היה שאיפת חייו. וזכה והגיע לבית המדרש המרכזי שהיה אז, שהחזיקו אותו, בראשו עמדו שמעיה ואבטליון. שמעיה ואבטליון היו מהזוגות. הזוגות היו אחרי הנביאים, היה לנו נביאים ראשונים, כמו נגיד משה רבנו העביר ליהושע, יהושע לפנחס, אלי, שמואל הרמתי, דוד המלך, שלמה המלך, אחר כך הנביאים האחרונים חגי, זכריה ומלאכי. ואז הם הקימו את כנסת הגדולה, הם חיברו לנו את הסידור, את הברכות, סדר ברכות, ג' סוגי ברכות,
ברכות הנהנין, השבח וההודאה וברכות המצוות והלאה, ואחר כך יש לנו, אז באו הזוגות, והם היו מראשוני הזוגות, והיו קדושי עליון ובעלי מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. והלל זכה ללמוד תורה אצלם. Quand Hillel arriva en Israël, il arrivait au Beth Midrash de Shemaya et Avtalion. Qui c'était Shemaya et Avtalion? C'était, on appelait ça un couple, un zoug en fait. C'était quoi? Après la période des prophètes, il n'y avait plus de prophètes en Israël, de prophètes comme à l'époque de Moshe, Aaron, de David Ameler, Shlomo Ameler. Et après cette période-là, on appelle ça la période des zougot. Et un des premiers couples qui a existé chez Shemaya et Avtalion, qui étaient deux êtres dotés d'une sainteté incomparable, d'une chorma extraordinaire. Et Hillel Azaken, il a eu le srout d'étudier dans leur synagogue, si on peut dire. הלך לשם ועשה הרבה חיל. מעלה והתעלה מאוד, והגיע למדרגות מאוד גבוהות. ותשימו לב, עבר משבר קשה. בבבל, חוז לארץ, הוא היה עשיר גדול, היה חובק עולם. הכסף שהביא נגמר. אומר, אם אני אתחיל עוד פעם להיות סוחר כאן, אני לא אגמור עם זה. הלך, הזכיר את עצמו לפועל של קרן קיימת. עוד עצים, עושה גינה, זה השפלה גדולה. אבל כל יום, מה הוא עובד? מקבל יומית 100 שקל, 200 שקל, 300, 400, כמה שמקבל, חולק. 50% אוכל של הבית, מכולת, לחם, גבינה, ביצים, בשר, מה שצריך אוכל לבית. 50% משלמים כרטיס כניסה לבית מדרש. לא כמו כאן, היום כל דכפין, כל מי שרוצה להיכנס לבית מדרש, היה כרטיס כניסה לבית מדרש. אדם הולך להצגה, לא משלם, קל וחומר בית מדרש. היו משלמים הרבה. ויהיה היום, יום אחד היה חורף קשה, היה שלג קשה. הואיל והיה הרבה שלג, אין עבודה, אין אוכל. לא כמו היום יש ביטוח, יש כל מיני מוכר בהוצאות. לא עובד, אין לו מה יאכל מסכן. אין לו מה לאכול, מה יעשה, איך יתקיים? איך יתקיים האדם? אמר הלל, בלי תורה אפשר, בלי אוכל אפשר לחיות. בלי תורה אי אפשר לחיות. מה אני אעשה? תחנן לשומר, תכניס אותי. והשומר לא מסכים. Donc Hillel, quand il arrive en Israël, c'était plus la même que quand il était à Babel. À Babel, il était très riche, il avait beaucoup d'argent. Mais quand il arrive en Israël, il était inconnu, il était pauvre. Donc il avait fallu qu'il trouve une solution pour vivre. Qu'est-ce qu'il a fait? Il s'est vendu en tant qu'employé par rapport aux gens qui s'occupent des arbres. Couper les arbres, récupérer les arbres, les mettre en fagot, etc. pour pouvoir gagner un peu d'argent pour pouvoir vivre. C'était pas le même salaire qu'il gagnait à l'époque où il était déjà très riche. Il gagnait 100, 200, 300 shekels par jour, ça dépendait du nombre de travail qu'il avait fait. Et au niveau de son travail, qu'est-ce qu'il faisait? La moitié, il prenait pour ses besoins. C'est-à-dire, la moitié, il allait acheter la nourriture, le loyer, l'électricité, etc., etc. Par rapport à l'autre moitié, il payait l'entrée du Beth Midrash. Parce qu'en fait, à l'époque, c'est pas comme aujourd'hui, grâce à Dieu, que toutes les synagogues sont ouvertes, qu'on va à un cours quand on veut, on n'a pas besoin de payer. À l'époque, c'était comme quand on allait dans un concert. Un concert, quand on va là-bas, on paye. Eh ben, c'est pareil. Quand on allait au Beth Midrash à l'époque, on devait payer. Il y avait un gardien à l'entrée du Beth Midrash et on devait lui payer. Donc, qu'est-ce qu'il faisait Hillel? La moitié pour ses besoins primaires, l'autre moitié pour la choule, exactement. Et un jour, il neigeait fortement, très très fortement. Et donc, s'il neigeait, forcément, travail de l'arbre, il n'y en a pas quand il neige. C'est impossible de couper un arbre quand il neige. C'est pas humain. Qu'est-ce qu'il a fait Hillel? Il est arrivé devant le Beth Midrash, il a dit « Avoir une journée sans manger, encore, ça peut passer.
On peut y arriver, on peut s'y faire. Mais une journée sans Torah, c'est pas possible. Pas un moyen d'avoir une journée sans Torah. Il a été voir le gardien de la maison d'études. Il a rien voulu savoir. Il a dit, si tu payes pas, tu rentres pas. השלג היה קשה, ותראו כמה הם היו חזקים. הסתדר בלי אוכל, הסתדר עם הכל. אבל הוא אומר, עשיתי כל כך הרבה מסירות למען התורה, איך אני יכול בלי תורה? הוא אומר לו, שבא, אני אשלם לך מחר. אם מחר יצא השמש, ישתחרר שלג, אחרי שבת, יהיה עבודה, קדימה, עכשיו יום החמישי, תן לי להיכנס לבית מדרש. מתעקש, לא נתן לו. אמר, מה נעשה? הסתובב מסביב הבניין, ראה סולם שמוביל לגג של הבניין. על הגג הייתה ערובה ענקית, שאמורה לשמש חלון לאור. יש שם גם נקודה של פתח של אוויר. נשכב על הגג, והוא רואה את החכמים דרך הערובה, וגם שומע אותם. אמר, הנה מצוין. לבינתיים הגיע יום שישי בבוקר. הם היו עובדים שמעיה ואבטליון 24 שעות. שמעיה דורש 6 שעות, ומלא בית מדרש, מפוצץ. אחרי 6 שעות יש לו הפסקה 6 שעות, אבטליון מתחיל 6 שעות. 6, ככה 24 שעות, הם כל הזמן דורשים. גם שבת, גם ליל שבת. אין דבר כזה היום. ומאהבת התורה שהייתה להם, כל הזמן בית המדרש היה מלא. היה מלא נגלות. באים נגלות 6 שעות, יאללה הולכים. אלו בעבודה, אלו באים. אלו חזרו מהעבודה, אלו הולכים. אלו עובדים יום, אלו בלילה. אלו הולכים לישון, כל הזמן מלא. ולא היו מפסיקים דקה אחת מתורה. עבר כל יום שישי והוא על הגג שוכב, והשלג לא מפסיק. נערם ערימה של שלג במשך שישי וליל שבת, אולי 2 מטר מעליו. עד שכולו קפה. הגיע השלב שהיה כבר גוסס. Donc il va voir encore une fois le gardien, il essaie de le persuader. Il lui dit, écoute, s'il te plaît, regarde, aujourd'hui, il neige beaucoup, il n'y a pas de travail, ne t'inquiète pas, laisse-moi rentrer aujourd'hui, je ne vais pas te voler. Demain, quand je viens, je te paye après que j'ai travaillé une journée, je vais te payer, c'est pas que je veux voler, aujourd'hui, c'est impossible de travailler. Je t'en prie, laisse-moi rentrer. Le gardien, imperturbable, il lui dit, tu payes pas, tu rentres pas. Il est dépité, il va faire un tour autour de Beth Midrash, et puis tout d'un coup, il voit une échelle du sol jusqu'au toit du Beth Midrash. Il se dit, bon tiens, on va essayer de voir qu'est-ce qui se passe là-haut. Il monte l'échelle, en arrivant là-haut, le toit était plat, et là-bas il y avait une petite lucarne avec un verre, où il pouvait voir à l'intérieur du Beth Midrash. Il a dit, ça c'est super. Il s'est rapproché, il a dit, tiens, je les entends. Il a dit, je vais rester là. Ce que je vais faire, je vais coller mon oreille là-dessus, et je vais écouter les paroles de Shemaya Aftalion. Il faut savoir qu'à cette époque-là, Shemaya Aftalion, ils enseignaient 24 heures sur 24 la Torah, que ce soit en semaine ou le Shabbat. Comment ils faisaient? Le premier, il commençait pendant 6 heures, il donnait un cours. Il s'arrêtait ensuite, et le deuxième, il reprenait 6 heures, et comme ça, toute la journée, que ce soit le jour ou la nuit, et que ce soit Shabbat ou jour de Chol. Et le Beth Midrash à cette époque-là, il était plein. Par leur amour de la Torah, il n'y avait pas une seule place dans le Beth Midrash. Mais comment ça se passait, comme tout le monde ne pouvait pas rentrer en même temps? C'était des groupes. Le premier groupe pour les 6 premières heures, deuxième groupe pour les 6 heures d'après, etc., etc. Et il est monté, il est resté là-haut, et il a continué à neiger. Et tout le vendredi, il neige. Et tout le samedi, il neige. Donc, il est recouvert de plus de 2 mètres de neige. Et il est toujours sur le toit, il est congelé par la neige. שבת בבוקר, שמעיה ואבטליון, גמורים תפילת שחרית של הנץ, ואחד מסתכל על השני, אומר, נראה לי דמות אדם בעלייה. מה אתה אומר? צריכים להסתכל, רואים ערימות של קרח. גם הוא נהיה חיבר כבר מריבוי הקרח והכפור. מהספק הזה, נראה כן, לא, כן, לא. הוא מיד נשלח צוות לעלייה.
אמר, אבל צריך לחלל שבת. אמרו, ספק פיקוח נפש, דוחה שבת. עלו עם מפלסות, עם טוריות בזהירות, לפנות, הרימו את הגוף שלו, היה קפוא. מיד חיללו שבת, הדליקו מדורה גדולה, שימו אותו קרוב לאש. התחיל לעשות לו עיסוי בכל האיברים, והגידים שלו, כל הגוף, ובמקביל גם עשו לו סיר אחד מהחמין של מרק חם, התחיל לתת לו לאט לאט לאט, חיממו את הגוף, הפשירו אותו, הוא חזר להכרה. כבר איבד את ההכרה, הוא חזר להכרה, חזר לחיים. אמרו לו, מאיפה באת? איך הגעת לשם? יום כזה חורף, סגריר. למה ככה? למה לא נכנסת בפנים? שאלו שאלות. אמר, למה זה לא נכנסתי? מאיפה באתי? מבבל. סיפר להם כל הסיפור שלו, כל ההיסטוריה שלו. זה שתי גדולי הדור, הם הכי צדיקים, גדולי הדור, בכל הדור, שמע ואבטליון, זכותה מגן עלינו. ואז הוא סיפר להם כל מה שהוא עבר, והוא בא ללמוד תורה, ואתמול לא היה עבודה. גם ככה הוא השפיל את עצמו מבוס עם מאות עובדים, להיות פתאום פועל פשוט, אבל שלג גרם בין העבודה, אז לא נורא. והשומר לא הסכים להכניס אותו. היה קשה עורף, הוא אומר, איך אני אעשה בלי תורה? אז עליתי לגג, דרך הגג שמעתי. אמרו אחד לשני, אנחנו בטוחים, זה עוד יצא גדול הדור. מובטחנו בזה, שהוא יצא תמיד חכם, הוא ראה גדול בעולם. וככה היה. Après la prière du matin, Shemaya et Avtalion, ils se regardent et ils disent bizarre, ça paraît sombre quand même aujourd'hui. Ils regardent vers la lucarne qui avait au-dessus d'eux et il y en a un qui croit apercevoir une forme d'homme, une forme comme ça, allongée. Alors l'un il dit à l'autre, tu crois qu'il y a quelqu'un là-haut? Alors il dit, bah non, c'est pas possible. Mais regarde bien. Il dit, non, je sais pas, j'ai un doute, je sais pas. Ah, il faut qu'on aille voir. Alors il dit, mais c'est transgresser le Shabbat si on va enlever la neige. Alors il dit, tu sais, quand on a un doute de pikuach nefesh, un doute de danger de vie, on a le droit de transgresser le Shabbat. Ils ont regardé, ils ont dit, bon, comme il y a un vrai doute de savoir s'il n'y a pas une personne là-haut, et que c'est un danger de mort, on va envoyer une équipe là-haut. Ils ont envoyé une équipe sur le toit, ils ont enlevé toute la neige, ils ont trouvé un corps congelé. Ils l'ont descendu, tout de suite ils ont vu qu'il y avait un danger de mort, ils ont allumé un grand feu pendant Shabbat, ils l'ont mis à côté du feu, ils ont commencé à frictionner tous ses membres, ils l'ont réchauffé, ensuite ils lui ont donné une soupe chaude, ou une dafina peut-être, de Shabbat pour qu'il se reprenne un petit peu, pour que ça se réchauffe à l'intérieur. Ils lui ont donné doucement. Dès qu'il a commencé à manger, il est tombé dans les pommes. Quand il est tombé dans les pommes, ils l'ont réveillé doucement et ils lui ont dit, mais qui tu es? Qu'est-ce que tu fais là-haut? Tu te sens bien? T'es normal? Tu te rends compte qu'il neige dehors? Tu es là-haut, allongé, congelé? Raconte-nous, explique-nous, on te connaît pas. Et là, il a commencé à leur raconter toute son histoire. Je vivais en Bavel, j'ai décidé d'étudier la Torah, je suis venu en Israël, je voulais écouter la Torah de votre bouche puisque vous êtes les grands de la génération. Et voilà, là-bas j'avais de l'argent, ici j'avais pas d'argent. Il a fallu que je me vende en tant que travailleur dans bois. Et aujourd'hui, il a neigé hier, donc j'avais pas de travail. Je suis arrivé devant la porte du Beth Midrash et le gardien il m'a dit non, tu rentres pas, il y a pas moyen, si tu payes pas, tu rentres pas. Alors qu'est-ce qui s'est passé? J'ai décidé de monter sur le toit, de coller mon oreille à la lucarne et d'écouter vos paroles de Torah. Ils se sont regardés l'un à l'autre, Shemaya et Avtalion, qui étaient les géants de la génération. Ils ont dit, celui-là, c'est le prochain grand de la génération. Celui-là, ce sera un Talmid Chacham comme il n'y en a jamais eu. ובאמת, איך היה שהילל נהיה גדול הדור? איך הוא התמנה נשיא? פעם אחת, כך למדתי מה בעטרת ראשי, החסיד הקדוש רבי יורם מיכאל אברג'ה זכרו לטוב, זכותו יגן עלינו. אז הוא אמר, ככה למדנו ביחד בגמרא, פעם היה ערב פסח במוצאי שבת. ערב פסח, שאכל מוצאי שבת,
אז שוחטים קורבן פסח בשבת. השחיטה של קורבן פסח דוחה את השבת. כל עם ישראל מגיעים לירושלים מוקדם, יום רביעי, יום שלישי, יום חמישי. עושים בדיקת חמץ יום חמישי, שורפים חמץ עם שישי בבוקר. שבת עושים בזהירות רבה, כמו שאנחנו מכירים גם היום. ביום שבת בצהריים שוחטים קורבן פסח. זה כולם יודעים. אבל פעם אחת קרה ככה ושכחו להביא את הסכין שבו שוחטים את הקורבן. לא ידעו אם להביא את הסכין מחוץ לתחום, רק השחיטה דוחה שבת, או גם לטלטל את הסכין דוחה שבת, וזה לא ידעו. אז היו הנשיאים בני ביתרה. הגיעו אצלם, הם לא יודעים. עוד לא היה כמו היום שולחן ערוך, הכל כתוב, יש לך בן איש חי, יש לך כף החיים, יש לך ספרים, חזון עובדיה, הכל יש לך היום. פעם לא היה ספרים. הרב הוא התורה שבעל, במה שיגיד לך זה מה שעושים. הלכו אצל החכמי, אף אחד לא יודע. הגיעו עד הנשיא, גם הנשיא לא יודע. הוציאו כרוז בכל העם. יש מישהו יודע הלכה? אמר הלל, כן, אני יודע. קחו אותו אצל הנשיא, והיה שולף, והיה מעיין המתגבר. אמר, כל כך הרבה תורה אתה יודע? איך נבלעת? מאיפה כל כך ידע הלל? הרבה למדו תורה, אבל יש הבדל בין אדם שלומד תורה מכני, כי צריך ללמוד תורה, אז יושב בשיעור בערב שעה או שעתיים או 10 שעות, לבין אדם שלומד תורה בצמאון, שמחכה כל היממה, מתי אני אגיע לזמן של השיעור? כמו יונל, מחכה כל היממה מתי להגיע לשיעור. זה, מי שלומד תורה בצמאון, זה עושה פי 10 תפוקה, מאשר אדם לומד בלי צמאון. דרך אגב, במאמר מוסגר, סיפר לי אבא, עטרת ראשי, רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכור לטוב, שפעם היה לומד עם בבא סאלי, הרבה שנים, 8-10 שנים אחרונות של בבא סאלי, הוא היה הרבה איתו. אז היה לומד איתו חברותה, רץ איתו על המשניות, רץ איתו 10 פעמים ש"ס משניות, כל חודש היה מסיים לו ש"ס משניות. אז התחילו ש"ס מחדש, מסכת ברכות. השותה, אבא היה קורא, שותה מים לצמאו, מברך שהכל נהיה בדברו. רבי טרפון אומר, בורא נפשות רבות. אז בבא סאלי שאל את אבא, אמר לו, מה הפירוש של המשנה? אבא הסביר לו פשט, אדם צמא, בא לדרך, מה יברך על המים? שהכל נהיה בדברו. רבי טרפון אומר, בורא נפשות. אמר לו, נכון, זה פשט. אבל אני אגיד לך דרך רמז. ואז אמר בבא סאלי הקדוש, זכותי הגן עלינו. השותה מים לצמאו, אין מים אל התורה. מי שלומד תורה בצמאון, בחשק, בהתלהבות, מברך שהכל נהיה בדברו. אם מברך אישה עקרה שתיפקד, יברך מישהו שהכל נהיה בדברו, בדיבור שלו. מברך אישה עקרה שתיפקד, תיפקד. זה החולה יבריא, זה אין לו פרנסה, זה אין לו זיווג, יבוא לזיווג. שהכל יהיה בדיבור שלו, בדברו, בדיבור שלו. רבי טרפון אומר, בורא נפשות רבות, אפילו יכול להחיות מתים. זה כוח של לימוד תורה בהתלהבות. יא בכבוד. Alors la question est de savoir comment est-ce que Hillel il est devenu donc le grand de la génération, le géant de la génération. Alors le Rav rapporte les dires de son père, le Rav Michael Abergel, Zichron Livracha. Et il lui a expliqué que dans la Gemara, il est raconté que Pessah il tombait un Shabbat. Et à l'époque du Beth Amikdash, on faisait le Korban Pessah. Et le Korban Pessah, il repousse le Shabbat. C'est-à-dire que même si Shabbat il tombe, on doit faire le Korban Pessah. On fait... Donc comment ça se passait? Les Bnei Israël, ils faisaient Aliyah la Regel, donc ils montaient à Jérusalem pour les fêtes et pour faire le Korban Pessah. Ils faisaient l'abdikat Hametz, la vérification et tout ce qu'il y avait à faire bien avant, à partir du lundi, mardi, mercredi. Ils arrivaient à Jérusalem mercredi ou jeudi, avant bien sûr Shabbat. Et en arrivant là-bas, pour Shabbat, ils devaient faire le Korban Pessah. Mais cette année-là, personne ne se rappelait les lois du Korban Pessah. Est-ce que ce qui repousse le Shabbat, c'est que la Shrita, ou bien c'est aussi
le fait de pouvoir porter le couteau, de pouvoir transporter, faire les choses, toutes les choses inhérentes au Corban Pessah. Ils sont allés voir tous les gens qui étaient sages de la génération. À l'époque, c'était pas comme aujourd'hui. Il n'y avait pas le Shulchan Aruch, il n'y avait pas le Ben Ishraï, il n'y avait pas Rav Ovadia Yosef, il n'y avait pas tout ça. Il y avait le Nassi, le responsable, donc le sage, on va dire, de la génération, qui était là pour expliquer les choses. Donc ils sont allés voir le plus grand sage de la génération, c'était les Bnei Betera, et ils lui ont posé la question, et là ils ne savaient pas. Donc ils ont fait une demande au peuple. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui connaît la halakha de savoir comment ça doit se passer au niveau du Corban Pessah cette année? Et il a dit, oui, moi je connais la halakha. Et il est parti, il s'est assis, il a commencé à leur expliquer toutes les halakhot de Pessah. Et du Corban Pessah, bien sûr. Et le Rav nous dit, mais comment est-ce qu'il est arrivé à ce niveau de Torah, Hillel? Comment est-ce qu'il est arrivé à ce niveau d'être aussi rempli de Torah? Et il dit, dans l'étude de la Torah, il y a deux choses. Il y a celui qui va étudier comme Lionel la Torah. Je traduis. La Torah, parce que c'est obligatoire, parce que c'est comme ça, il faut une étude par jour, alors le soir, il va aller au cours, et puis il va s'asseoir, il va attendre que le cours finisse, et il va rentrer chez lui. Et il y a un autre qui va attendre toute la journée le cours de Torah. Celui-là, c'est pas la même chose, parce qu'en fait, toute sa journée, elle tourne autour de quoi? Elle tourne autour du cours de Torah. Et son père de mémoire béni, il a beaucoup appris avec Baba Saleh, Zichrono Livracha. Et ils étaient en Chavruta. Ils faisaient une étude ensemble pendant 8 à 10 ans pratiquement. Et un jour, ils étaient en train d'étudier la Gemara. Tous les mois, ils finissaient le chasse. Le chasse, c'est tout l'ensemble de la Gemara. Tous les mois, une fois par mois, ils finissaient le chasse. Et un jour, ils étaient dans une Gemara. Et là-bas, c'était entre Rabbi Tarfon, Mishnah, c'est une Mishnah entre Rabbi Tarfon et Rabbi Yehuda. Celui qui va devoir boire, il doit dire Shakon Yabidvaro. Rabbi Tarfon, il a dit Boré Nefashot. Alors, c'est quoi l'histoire? Alors, il a demandé au père du Rav de lui expliquer. Il lui a dit explique-moi. Alors, le Rav lui a expliqué voilà, donc, parce que quand tu bois, il faut faire la bracha. Et puis après, il faut faire Boré Nefashot. Il lui a dit d'accord, très bien, c'est le pshat, c'est l'explication simple. Mais tu veux connaître l'explication plus profonde? Il lui a dit oui. Il lui a dit Maïm, le mot Maïm, c'est la Torah. Et celui qui boit la Torah comme c'est ce qui nous donne la vie, en fait, l'eau, la Torah nous donne la vie. Et celui qui va étudier avec envie, celui qui va étudier avec amour, avec passion, qui va attendre tout le temps l'étude, celui-là, Shakol Niya Bidvaro. Tout ce qu'il va dire, ça va se réaliser. Il va dire, celui-là, il va avoir la parnassa, il va avoir la parnassa. Celle-là va avoir un enfant, elle aura un enfant. Celui-là, il va avoir la guérison, il aura. Pourquoi? Parce qu'étant donné que il a l'amour de la Torah, et la Torah, c'est la vie, donc tout ce qu'il va pouvoir dire, ça va se réaliser. ואז עמד בן בתרה, הנשיא, הוריד את הכתר באמצע שבת. מהראש שלו, שם את הכתר על הלל הזקן. מאז היה הלל הזקן נשיא. אבל הלל היה מלא תורה מחד, מאידך היה גם ענוותן מאוד. לא היה בכל הדור מי שענב. מידת הענווה כמו של הלל הזקן. אדם, אחד מהסימנים של אדם ענוותן, שהוא מסוגל להכיל את כולם. הוא יכול לעמוד עם כל אחד, להבין את כל אחד. והיה לו סבלנות של פלדה. יכלת לעקם פלדות בשיניים ולא לעצבן את הלל. איזה סבלנות הייתה לו, איזה סבלנות. לא היה דבר כזה. בשביל זה הוא זכה שמעל 10 דורות נמשכה הנשיאות אצלו. הלל הזקן, שמעון בנו, גמליאל בנו, והלאה. הדור השביעי שלו היה רבי יהודה הנשיא, מכונה רבנו הקדוש, הוא דור שביעי שלו, שהיה נשיא הדור, והוא היה עם אנטונינוס. רבי יהודה הנשיא היה נשיא הדור, ואנטונינוס היה המלך של רומי, וככה היה. ואחר כך היה שמעון בנו.
אחר כך רבי יהודה הנשיאה, הרבה דורות. למה? בשביל הענווה שלו. אנחנו רואים מכאן, אדם שמוסר נפש על לימוד תורה. בכל הכוח, מתוך צמאון והרגה וכיסופין, התורה מתקיימת בו לעד. Qu'est-ce qui s'est passé donc quand il a donné toutes les explications du Korban Pessah? Le Nassi, donc le chef de la génération des Bnei Betera, il s'est levé de sa chaise, il a pris la couronne qu'il avait sur la tête et il l'a mise sur la tête de Hillel Azaken. Hillel, il n'en voulait pas de sa couronne. Parce qu'il faut savoir qu'Hillel, il était plein de Torah, c'est vrai, c'est sûr et certain, mais il était très très humble. Il était tellement humble que la grandeur des générations, elle est restée dans sa famille pendant 10 générations. Parce qu'il faut savoir que quelqu'un qui étudie la Torah en étant anav, en ayant cette vertu d'humilité, sa Torah, elle va rester. Hillel, donc ça a été le premier de sa dynastie, on va dire. Après, il y a eu Shimon, son fils. Et pour arriver à la 7e génération, à Rabbi Yehuda Anassi. Rabbi Yehuda, le prince. Celui qui étudie avec Antonin, le César de Rome. C'est pas n'importe qui, Rabbi Yehuda Anassi. Et pourquoi Hillel, il a eu cette faveur d'Akadosh Baruch Hu, en fait, de garder la tête, en fait, d'être le chef du peuple juif pendant tout ce temps, parce que il était géant dans la Torah, il était rempli de Torah, mais il avait surtout de l'humilité. אז כאן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. תראו, הלל, אדם בא לשמיים. אחרי 120 שנה נפטר האדם בית עולמו. אמרו לו, למה לא למד את התורה? הוא היה עני, מסכן, לא היה לו פרנסה. מה היית עני יותר מהלל? זה לא עני רגיל, זה אדם שהשאיר חובק עולם וירד מנכסיו, בכוונה מסר נפש בשביל התורה, והתמודד ימים בלי אוכל ולא ביטל תורה. מה היית עני יותר מהלל? הוא תובע את האדם. ולכן אשרי אדם שלא עובר יום בלי תורה. Et donc Hillel, pour avoir Dieu c'est cette grandeur, il est devenu un juge. Donc comme on a expliqué au début du cours, un juge après 120 ans. Et quand quelqu'un il va arriver après 120 ans à son jugement, on va lui dire « Pourquoi tu n'as pas étudié la Torah ?» Il va dire « J'étais très pauvre. » Ils vont lui dire « Pourquoi ? Tu étais plus pauvre que Hillel ?» Non, c'était pas seulement un pauvre normal, c'était quelqu'un qui était immensément riche et qui est devenu pauvre. Toi, tu étais plus pauvre qu'Hillel, qui a donné sa vie pour l'étude de la Torah, qui s'est vendu pour étudier la Torah. Est-ce que toi, tu étais plus pauvre que lui? Et donc de là, on voit que quelqu'un qui va faire Messirut Nefesh pour l'étude de la Torah, il va avoir une force que sa Torah, elle va rester. אחר כך השני שתובע את האדם בדין זה יוסף הצדיק. אדם בא לשמיים. אומרים לו, למה לא שמר על הקדושה של עם ישראל? למה הרבב כל היוצרות? למה לא נהג בברית קודש וקדושה? שואלים שאלות לכל איש, לכל זכר, לכל נקבה, שואלים לה ברמה שלו. מה היו לו יצא הרע קשה? היה לך יצא הרע יותר קשה משל יוסף הצדיק? יוסף, בטבע שלו, היה בחור יפה תואר. כמה היה יפה? הוא היה אחד מהבחורים הכי יפים שנבראו מבריאת העולם. הגמרא אומרת, שופרי דרבי יוחנן, יופי של רבי יוחנן, מעין, דוגמית מיוסף הצדיק. יוסף הצדיק, דוגמית מאבא שלו, יעקב. יעקב, דוגמית של אדם הראשון. אם אתה רוצה לראות את היופי, מעין, דוגמית של דוגמית מיוסף הצדיק, תיקח בתקופה הזאת, כמו עכשיו תמוז, אלול, כמה גרגירים של רימון, אדום, שים אותם בתוך כוס של כסף טהור,
תכוון את זה מול השקיעה בזמן של השקיעה. תתבונן בתוך הכוס, זה יופי שאין לו אח ורע. בוהק. תכפיל את זה אולי ב1000, זה היה יופי של רבי יוחנן. תכפיל את זה ב1000, זה יוסף הצדיק. היה בן 17, יתום בלי אימא. והאחים שלו היו מכים אותו, מכרו אותו לעבד, תעללו בו, והוא בן גויים. מה בחור בן 17 לא צריך אהבה, לא צריך קשר, לא צריך איזה פינה חמה. אבא שלו זקן, ישיש מעל 100 שנים. והאחים שלו היו מכים אותו מכות נמרצות, והתעמרו בו והתעללו בו. נמצא בן גויים, מציעים לו מגע של זהב, כל העושר שבעולם, כל האהבה שבעולם. אתם חושבים שאת פוטיפרה הייתה זה הסופית מהשוק? הייתה אחת מנשים הכי יפות שהיו בעולם. התאבדה לו מאוד, הייתה מוכנה כל העולם בשבילו. הוא לא השתכנע. במשך שנה שלמה, ויהי כדבר אל יוסף יום יום. מה זה יום? אם פסק יום. למה ככה פסק? אומר רבה, עטרת ראשנו הקדוש רבי יוחנן מיכאל זכור לו טוב. למה פסק? הייתה כל היממה סביבו. הייתה ב6 בבוקר, שעתיים מתארגנת כמו קלה. ב8 הוא ראה אותה, זהו מחליפה את כל המלתחת, כל הבגדים, כל האיפור, הכל. ב11 עוד פעם הופעה אחרת. ב2 עוד פעם הופעה אחרת. ב5 בערב הופעה אחרת. 6 הופעות ביום סביבו. בעזות מצח, תובעת אותו בפה. אמר לה לא, בשום אופן. יום אחד בא אליו עם אולר, עם חרב. אמר לו, או תשמע, או היא עכשיו מנקרת לו את העיניים, מוציאה לו את העיניים החוצה. אמר לה, אדוני פוקח עברים. יקח פטיש 5 קילו, או עכשיו יעשית משהו, או שוברת לו את הגב. אמר לה, אדוני זוקף כפופים. או ככה או בצוהר. אמר לה, אדוני מתיר אסורים. או ככה היה לו אומץ. העלילה עליו עלילה, כמו שכולם יודעים בתורה, ונזרק בבית סוהר. אתם חושבים, הניחה אותו? הייתה באה כל יום לבית סוהר, משגעת אותו בבית סוהר. אמר לה, סתלקי מכאן טמאה. אמרה לו, תשמע לי, עכשיו אתה יוצא מכאן. אמר לו, לא, ככה 12 שנים. בית האסורים יצא למלוך. מהאסיר הפך להיות מלך. ראיתי במדרש, שמעתי פעם, עם מורנו ורבנו, גאון רבי בנימין זאב חישין, זכר צדיק לברכה, אבל גם ראיתי אחר כך במדרש, שהביא דבר נפלא, 40 שנה מלך על כל מצרים, ובגלל שהוא היה מאוד קדוש בדבר הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה. יש כלל בשמיים, מי שאף פעם לא חוטא באותו עניין של הברית, מה שיעשה יצליח, גם ייגע בכל יהיה זהב, אפילו יהיה בגובה אריות, הקדוש ברוך סוגר את הפיות שלהם. יהיה בור מלא נחשים ועקרבים, אי אפשר להזיק אותו. ככה היה עם אור החיים הקדוש. החודש הזה הילולה של אור החיים הקדוש. היה בגובה אריות, אף אחד לא יכול לגוע בו. ככה זה כוח של צדיקים שלא פוגמים בדבר הנורא הזה. ואז אחרי 40 שנה, השם נתן לו כוח להעצים את מצרים, להפוך אותה להיות חובקת העולם, להיות מעצמה, כמו ארצות הברית, נגיד של היום. באו כל המלכים של העולם, והניחו את הכתר שלהם עליו, וקיבלו את החסות שלו. ואז הוא מלך על כל כדור הארץ עוד 40 שנה. סך הכל 80 שנה מלך. תעשו מספר 80, גמטריה יסוד. יסוד כינוי של המידה הזאת. י' ס' ו' ד'. לכן בדבר הזה יהיה צערה מפיל את האדם. אם אדם רואה פתאום הפרנסה מתרסקת, יראה למה הוא חוטא בברית. פתאום השלום בית נהרס, למה חטאו בזה? אישה רואה שאין לה מציאות חן בעיני בעלה, פתאום בעלה רואה אותה כמו זיקיר, לא משפיע כלום, סימן שהיא חטאה במשהו. במחשבה, בדיבור ובמעשה. אדם שחוטא בזה, זה מיד ניכר. מי שרוצה להצליח בכל מה שהוא עושה, שתמיד כל שערי השמיים יפתחו לו, תמיד יהיה אהבת אמת בבית, תמיד יהיה ברכה, תמיד מציאות חן, תמיד עשירות, תמיד בנים קדושים, תמיד מזל עליון, אף פעם לא יהיה מחלות וייסורים, למסור נפש על המידה הקדושה הזאת של יוסף הצדיק. על זה עומד העולם. מי שמוסר נפש בזה, הקדוש ברוך הוא נשאר כל החיים לצידו, אף פעם לא מסתלקת שכינה מעליו.
ועליו נאמר ותגזור עומר ויקים לך ועד דרכך נגאור. צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. Le deuxième des juges, c'est Yosef Hatzadik. Yosef Hatzadik, il va être sur le thème de la Brit Mila. Yosef Hatzadik, רבי שמואל תלמיד חכם, אל תדאגו. זה בסדר, זה תלמיד חכם של המאיר לארץ, זה בסדר. הוא מאיר את הארץ ברוך השם. Yosef Hatzadik, il faut savoir, c'est le gardien de la Brit. C'est comme ça qu'on l'appelle. Yosef Hatzadik, il a été, à 17 ans, vendu par ses frères en Égypte. Il a été enlevé de chez son père. Il a été enlevé de sa famille, envoyé en Égypte, dans un endroit horrible, entre les non-juifs. Tout était permis là-bas. Yosef Hatzadik, non seulement il était jeune, puisque quand il a été vendu, il avait 17 ans, mais il faut savoir que nos sages, ils nous disent que Yosef Hatzadik, c'était un des plus bels hommes du monde. Il nous dit que la face de Yosef, elle ressemblait à la face de Yaakov, son père. Et Yaakov, son père, il avait la face de Adam Arishon, le premier homme qui a été créé par les mains de Dieu. Donc imaginez la beauté de Yosef. Il a donné un exemple, le Rav, il a expliqué que prenez, pour un peu comprendre la beauté de Yosef, prenez une coupe en or, remplissez-la avec des grains de grenade, et vous allez lever cette coupe, des grains de grenade purs comme ça, frais. Vous allez lever cette coupe vers midi à peu près, quand le soleil il est bien fort comme ça. Ça va se refléter dans le verre, et ça va éclairer tout le verre, ça va faire quelque chose de somptueux. Et bien vous êtes encore très loin de la beauté de Yosef. Il était extraordinairement beau. Et bien sûr, il a 17 ans. Il est jeune, il est en pleine force de l'âge. Et là-bas, il y a marqué dans la Torah que la femme de Potiphar, elle lui faisait des avances jour après jour. Et là-bas, le symbole qu'il y a dans la Torah, c'est un pasek, c'est-à-dire qu'il y a un arrêt. Donc c'est quoi l'arrêt? Pourquoi il y a un arrêt dans la Torah? Déjà, il faut savoir que la femme de Potiphar, c'était pas une espèce de chimpanzé, d'accord? C'était une femme, la Gemara nous dit, une des plus belles femmes au monde. Lui, il a 17 ans, il est loin de chez lui, il a tout pour plaire, elle est extrêmement belle, et tous les jours, elle vient le chercher. Le matin, 2 heures, elle se prépare, elle met une tenue, elle va le voir. Après ça, elle enlève sa tenue. Elle revient le voir encore une fois, une autre tenue. Chaque tenue qu'elle mettait, elle changeait. Jour après jour, elle venait pendant 1 an, elle venait lui faire des avances. Pendant 1 an complet, elle n'arrête pas tous les jours, jour après jour, de lui faire des avances. C'est dur pour un jeune homme de résister. Et à la fin, désespérée, elle va avec une épée, elle lui met sous la gorge, elle lui dit « Je vais t'arracher les yeux avec l'épée ». Il lui dit « C'est pas grave, Dieu, c'est lui qui donne la vue ». Elle lui dit « Je vais te mettre des poids sur toi pour que tu t'écroules ». Il lui dit « C'est Dieu qui redresse les courbés ». Elle lui dit « Tu sais quoi? Je vais te mettre en prison ». Il lui dit « C'est Dieu qui délivre les prisonniers ». Toutes les prières du matin en fait. Et elle n'arrête pas jusqu'au jour où, bien sûr, il y a eu cette histoire, et elle le met en prison. Et vous croyez que quand il était en prison, elle l'a arrêté? Elle l'a laissé tranquille? Pas du tout. Elle lui disait tous les jours, elle allait le voir en prison. Accepte mes avances ou tu resteras jusqu'à la fin de ta vie. Et lui, il disait, je préfère rester ici jusqu'à la fin de ma vie que de tomber avec toi. Et donc, Yosef, c'est quoi? C'est le gardien de la brite. Yosef Hatzadik, il est passé d'un trou dans la terre, donc l'endroit le plus bas au monde, à roi d'Égypte. Roi d'Égypte, il est passé du jour au lendemain à roi d'Égypte. Comment c'est possible? Parce qu'il a gardé sa brite. Et le Rav nous a expliqué en fait que il a régné 40 ans sur l'Égypte, mais il a aussi régné 40 ans sur le monde. Tous les rois, ils sont venus poser leur couronne devant lui. Et le chiffre 80, c'est la guématria du mot Yesod. Yesod, c'est quoi? C'est la Brit Mila. Celui qui garde le Yesod, en fait, le secret, qui garde son secret, qui va garder sa Brit, il va réussir dans la vie. Il va passer de rien à roi. Tout va lui réussir. Il aura la slacha, il aura la parnassa, il aura la réussite dans son couple.
Par contre, dès qu'un homme ou une femme, puisque ça marche pour les deux, ils vont avoir un problème à ce niveau-là, tout de suite, il va y avoir quelque chose qui va se passer. Si un homme, il va avoir un problème à ce niveau-là, il va y avoir un problème dans sa parnassa, ou dans son couple, ou une femme qui voit que son mari, il se retire d'elle, il n'a pas envie d'aller la voir, c'est peut-être qu'elle a eu un problème à ce niveau-là. Mauvaise pensée, une mauvaise chose. Et pareil pour l'homme. Celui qui garde sa Brit Mila, il est appelé Tzadik, comme Yosef qu'on appelle Tzadik. Pourquoi on l'appelle Tzadik? Parce qu'il nous dit la phrase que le Tzadik, il va décréter et Hachem, il va exaucer. Donc qu'est-ce qu'il veut nous dire là? Que celui qui est gardien de la Brit, tout ce qu'il va faire, il va réussir. אחרון זה אלעזר, רבי אלעזר בן החרסום. הוא היה בן יחיד. אבא שלו נפטר, הניח לו ירושה. אבא שלו חרסום, הניח לו ירושה. אתם יודעים מה היה בירושה שלו? היה לאבא שלו 1,000 ערים ביבשה. קחו למשל רעננה כפול 1,000. קחו מיאמי כפול 1,000. 1,000 ערים. 1,000 ערים פרטי, אבל בטאבו, פרטי. פה יש 10,000 דירות, פה 30,000, פה 50,000, 70,000, 20,000, פרטי, בטאבו שלו. גם 1,000 אוניות של כמו צים מז'נבה כאלו גדולות, נוסעות מטוסים 1,000 כאלו בים. הוא הכל שלו, פרטי בטאבו. זה מפעלים של כסף. זה בלי סוף, זה הרים כמו הר תבור של כסף, זה לא נגמר. והוא לא מתעסק עם שום דבר. הוא כל היום והלילה רק לומד תורה. היה יוצא ב-2-3 בלילה מהבית שלו, תיק של התפילין, בקבוק מים וכיכר הלחם. זהו, מסתדר, עד הלילה. יושב בבית כנסת באיזה פינה, עוסק בתורה כל היום. פעמיים בשבוע, המנהלים הבכירים, הבינלאומיים שלו מגיעים, יושבים איתו שעה-שעתיים, מסכמים איתו עניינים, ועל פיו יישק דבר, והיו נאמנים לו מאוד. אם אדם עכשיו בא לשמיים, אחרי 120, עסקת בתורה? אמרו לו, למה היה עשיר? היית עשיר יותר מרבי אלעזר בן החרסום? היית טרוד בעסקים יותר ממנו? מה היה לך? היה לך 10 מיליון בתים? מה היה לך? 100 מיליון קונטיינרים? מה היה לך? למה אתה טרוד? למה לא יכולת לקבוע זמן ללימוד תורה? אתה נוסע באוטו, יכול לשמוע שיעור, שידור חי, אתה יכול לשמוע דיסק, יכול לשמוע תורה של החכם, יכול להתיישר, אתה יכול לשבת בבית כנסת בזמן. אם אומר, היה לו בעיות בקדושה, לא יכל להתגבר הנפש הבהמית שלו, לא ידע לשמור על הקדושה שלו, מה היה לך ניסיונות יותר מיוסף הצדיק? אם אומר, היה עני, לא היה לו מה לאכול, הייתה עני יותר מהלל. לכן אשרי אדם שמתחזק בשלוש מידות האלו. לא משנה באיזה מצב, עול תורה מעל הכל. אבל זה מתאים להיום, למה אתם יודעים? למה זה מתאים להיום? היום ראש חודש תמוז. ראש חודש תמוז זה הילולה של יוסף הצדיק. זה הילולה, א' בתמוז, זה כמו מחר אם ירצה השם, זה הילולה של יוסף הצדיק. גם צדיק, יש לנו כלל שלא נפסקה הלכה כמותו, בהילולה שלו עושים בשמיים הלכה כמותו. קל וחומר צדיקים כמו יוסף הצדיק. לכן היום זה זכות, יום גדול מאוד, יום קדוש מאוד, וזכרנו להתכנס ביום הזה שהוא ערב הילולה של יוסף הצדיק, זכותו יגן עלינו. Et le troisième de l'histoire, c'est Rabbi Elazar ben Kharsoum. C'était un fils unique, c'était le seul héritier de son père. Et il était immensément riche. Pour vous donner un peu un aperçu de sa richesse, il avait plus de 1000 villes qui lui appartenaient. Dans ces 1000 villes, toutes les maisons, toutes les infrastructures, elles lui appartenaient. Donc imaginez les rendements, les champs, etc., tout lui appartenait. Il avait plus de 1000 bateaux qui lui appartenaient. Il était immensément riche. À l'époque, 1000 bateaux, c'était quelque chose, c'était une sacrée flotte. Et lui, qu'est-ce qu'il faisait? Le matin, il partait
avec un petit sac sur le dos, ses tefilines à l'intérieur, une gourde d'eau, un morceau de pain, et il allait toute la journée étudier la Torah. Toute la journée, du matin jusqu'au soir, il étudiait la Torah. Une fois par semaine, il allait s'asseoir 1 à 2 heures avec les responsables de ses affaires. Il faisait le point, il leur donnait les directives, et c'est tout. Mis à part ça, il étudiait tout le temps la Torah. Et c'est pour ça qu'il est le 3e de nos juges, en fait. Quand il y a quelqu'un, après 120 ans, il va arriver là-haut, et on va lui dire, tu as étudié la Torah? Il va dire, j'étais trop riche, je pouvais pas, j'avais pas le temps, j'avais trop d'affaires à régler, c'était impossible pour moi d'étudier la Torah. Et on va lui dire, tu étais plus riche que Rabbi Elazar ben Kharsoum pour ne pas étudier la Torah? Pourquoi? Tu n'avais pas un moment où tu étais dans ta voiture, où tu aurais pu écouter un cours de Torah, tu n'étais pas au bureau, où tu aurais pu lire quelque chose pendant quelques minutes. Donc ça, c'est si quelqu'un, il était très riche. Si quelqu'un, il va dire, moi, tu comprends, j'ai pas pu combattre mon Yetzer Hara, tout le temps, je tombais dans la faute, j'étais tout le temps attiré par les femmes, et c'était très dur pour moi, c'était impossible de combattre. On va lui dire, pourquoi? Tu crois que t'étais plus beau que Yosef Hatzadik? Et le dernier, il s'est dit, moi, j'ai pas pu étudier la Torah, parce que, j'étais pauvre, et comme j'étais pauvre, j'ai rien pu faire, je devais subvenir à mes besoins. On va lui dire, pourquoi? T'étais plus pauvre d'Hillel? Alors, par rapport à ces 3 personnages-là, qui soient bénis, celui qui va mettre ses actions dans la Torah, celui qui va étudier la Torah coûte que coûte. Et aujourd'hui, c'est un sujet vraiment d'actualité. Pourquoi c'est vraiment d'actualité? Parce qu'aujourd'hui, on est Rosh Chodesh Tammuz. Et Rosh Chodesh Tammuz, c'est la Iloula de Yosef Hatzadik. Et on dit que le jour de la Iloula, même si la halakha, elle n'a pas été validée comme un tzaddik, le jour de sa Iloula, dans le ciel, on va valider sa Torah en fait. On va valider sa halachot comme lui l'a fait. Et Yosef Hatzadik, il vient en tant que représentant de la Torah pour nous faire comprendre l'importance de l'étude de la Torah, quelle que soit la situation. הכרתי כמה יהלומנים גדולים בחוץ לארץ, שמאוד מאוד הצליחו. אז פעם שאלו אותם, לפני 20 שנה, איך הגיעו לכזאת הצלחה? אמרו שהם קיבלו עצמם בתחילת הדרך, שפתחו את המשרדים שלהם, מה שלא יהיה, הם לא פותחים את היום מבלי 2 שעתיים שיעור תורה במשרד עצמו. וככה הם עשו. הייתי פעם עם אבא עליו השלום, עטרת ראשי האדמו"ר הקדוש רבי יורם מיכאל אברג'ל, זכור לו טוב. היינו בפגישה אצל מר יעקב טרנר. טרנר היה תקופה שהיה מפכ"ל המשטרה של ארץ ישראל, אחר כך היה כמה קדנציות ראש העיר באר שבע. היינו אצלו בפגישה בלשכה שלו בבאר שבע. הוא היה מוכר כאדם חילוני גמור, לא מוכר כאיש תורה, איש דת, אבל היה יהודי מאוד מאוד טוב. אני עד היום מוכיר אותו מאוד מאוד, זכור אותו מאוד לטובה. ואני נדהמתי, ישבתי עם אבא עליו השלום בפגישה איתו, פגישה אישית מאוד מאוד יפה, כמה פעמים היינו בפגישות איתו, ותמהתי, ראיתי אחרי הגב שלו, יש לו ספרייה, ויש לו את כל הש"ס, תלמוד בבלי כולו, לא שוטנשטיין או איך קוראים לו, גמרא של תלמן יפה. ואז הוא אמר לנו, מה אתם חושבים? אני לא יהודי? אני כל בוקר, לפני שמתחיל את העבודה בלשכה, באר שבע, בירת הנגב, יש לו 1,000,000 תושבים כמעט, עיר שהכפילה את עצמה. ואני לא פותח את הבוקר בלי דף גמרא. באותה פגישה, כמה גמרות נפתחו על השולחן. זה היה ממש מחזק לראות את זה. זה נתן לי תשובה להרבה סיבות למה הוא הצליח. כמה חשוב שיהודי יהיה מחובר לתורה. Il y a quelques années, il y a à peu près plus de 20 ans, j'ai rencontré des gens qui étaient très très riches. Et
on a eu rendez-vous ensemble et je voulais comprendre comment est-ce qu'ils avaient réussi à arriver à ce niveau de richesse. Je voulais comprendre qu'est-ce qu'ils avaient fait pour pouvoir devenir si riches. Et chacun d'eux, ils m'ont dit, quand on a commencé à travailler et à devenir riche, on s'est dit, il était hors de question de commencer la journée de travail sans prendre 2 heures pour étudier la Torah. Quoi qu'il arrive, que ce soit une bonne journée, une mauvaise journée, qu'il y ait des rendez-vous, qu'il y ait des entretiens ou qu'il y ait même des choses importantes dans les affaires, on ne commence pas notre jour sans avoir au moins 2 heures d'études de Torah. Un jour, il était en réunion avec Yaakov Terner. Et Yaakov Terner, c'était le responsable de la police de Beersheva. Et après, il est devenu le maire, en fait, de Beersheva. Et cet homme-là, il n'était pas connu comme être quelqu'un de religieux du tout. Du tout, c'était quelqu'un qui était connu plutôt pour ne pas être religieux. Et le Rav, il était avec son père, de mémoire bénie, et ils étaient là pour une réunion d'entretien, pour parler de plusieurs choses par rapport à la ville de Beersheva. Et le Rav, il était assis, il écoutait, prenait pas trop part, et puis tout d'un coup, il s'est tourné vers la bibliothèque qui était derrière, en fait, la chaise de cet homme-là, et il a vu là-bas qu'il y avait tout l'ensemble des Guémarot. Alors, il a trouvé ça bizarre. C'est pas, non, une Guémara qui était expliquée ou bien qui était traduite ou des choses comme ça pour les gens qui savent pas étudier la Torah. Non, non. Tout un set de Gemara complet. Et alors, quand il a regardé ça, la personne, elle a vu que c'était bizarre, qu'il le regardait bizarrement. Il lui a dit, bah quoi? Tu crois que je suis pas juif? Je suis quand même un juif. Je ne commence pas ma journée de travail sans ouvrir ma Gemara et sans étudier une page complète. Sans ça, je ne commence pas ma journée. Et là, à ce moment-là, le Rav, il a compris comment il réussissait. Parce que celui qui va avoir sa journée, qui est rapproché dans sa Torah, tout lui réussira. אבל השבת יש מעלה נוספת. השבת יחול התאריך הגדול ג' בתמוז. יום הולדת של קודש הקודשים הרבי מלובביץ'. ביום הזה אמנם נולד הרבי מלובביץ', זכותו יגן עלינו, שהוא היה כמו משה רבנו של הדור הזה. אבל גם היום הזה היה משהו היסטורי גדול מאוד בעולם. יהושע בן נון נכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, והתחילו מלחמה עם כל העמים מסביב. הגיע יום שישי בצהריים, ראה שתכף תשקע השמש. יהושע הסתכל על השמש, על הירח, שמש, אמר שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון. העמיד את כל גורמי השמיים, את השמש, את הירח וכוכבים, הרי זה גלגל, זה לא מפסיק אף פעם תנועה, 6,000 שנה. יהושע עצר את כל הגלגל של השמיים, 36 שעות, לא 36 דקות. אתמול האתיופים עשו הפגנה, גם הערב עשו קצת כמה הפגנות בארץ, איזה 2 שעות. הריש את המדינה ההפגנה שעשו. כל יהדות אתיופיה שהתעצבנו על איזה עניין שהיה להם השבוע לא נעים, כל הצמתים סגרו אותם, 2 שעות. היה רעש בכל המדינה. יהושע עצר את השמש, את הירח, את הכוכבים, ביום הגדול הזה ג' בתמוז. זה הרבה מעל הטבע. כי היום הזה של קודש הקודשים הרבי הוא כולו מעל הטבע. Donc, samedi, si Dieu veut, ce sera un jour très particulier, un jour saint. On sera le 3 Tammuz, samedi. Et le 3 Tammuz, c'est le jour d'anniversaire du saint Rabbi de Lubavitch. Tout le monde le connaît, Rabbi Menachem Mendel Schneerson. Et donc, c'est un jour très particulier dans sa grandeur, puisque lui, le Rabbi de Lubavitch, c'était le Moshe de la génération dans laquelle on se trouve. C'était vraiment une sommité au niveau de la Torah, le grand de la génération. Mais encore plus que ça, pourquoi ce jour il est particulier? Parce que c'est le jour de la conquête d'Eret Israël. Yoshua bin Nun, il a succédé à Moshe Rabbeinu pour rentrer en Terre Sainte, pour faire la guerre contre les rois qui s'y trouvaient. Et tout le monde connaît l'histoire
de la conquête d'Eretz Israël. Et c'était un Shabbat. Il a vu que Shabbat allait rentrer vendredi et que la conquête n'était pas finie de Jéricho. Il a regardé le soleil, il a regardé la lune et les étoiles. Il leur a dit, vous arrêtez votre course maintenant. Maintenant, vous vous figez dans le temps. Yoshua bin Nun, il a arrêté le temps pendant 36 heures. Pas pendant 36 minutes, 36 heures. Hier, il y a eu une manifestation d'Éthiopiens parce qu'il y a eu une mauvaise chose qui s'est passée en Israël par rapport à la communauté éthiopienne. 2 heures, ils ont fait une manifestation dans plusieurs villes. Ça a paralysé pratiquement tout le pays. Et là, aujourd'hui encore un petit peu, mais hier, ça a commencé. Yoshua bin Nun, pendant 36 heures, il a arrêté le cycle solaire et lunaire avec les étoiles. Depuis la création du monde, ça avait jamais été fait. לכן ביום הזה שג' תמוז, יש סגולה לפעול ישועות מעל הטבע בתוך הטבע. וזה יום גדול מאוד. יום שהאיר העולם באור הנשמה הגדולה והקדושה של הצדיק הקדוש, הרבי מלובביץ'. אנחנו זכינו להיוולד על הברכיים שלהם, אשר התורה שלהם, לגדול על הברכיים של התורה שלהם. לא זכינו לראות אותו בחייו פיזי, כי המרחק הגיאוגרפי גדול בין ארץ ישראל לארצות הברית, בפרט בשנים עברו. אבל אני זוכר שאבא עליו השלום לא יעשה כלום בלי לשאול דעתו. שהיה בבא סאלי חי, שאל רק בבא סאלי. אבל שנפטר בבא סאלי, היה שאל רק את הרבי. וגם בבא סאלי עצמו, שהיה לו כמה התלבטויות, אבא סיפר שהוא זוכר, שכמה פעמים בבא סאלי התלבט בכמה דברים, ואז בבא סאלי שאל את הרבי. ופעם אחת, הרבי שלח משהו לבבא סאלי, ואז בבא סאלי אמר, עדי הסתהיק לשי. זה לרבי מלובביץ', רבי מנחם מנדל, מגיע הכל. כל מה שיגיד צריך לעשות. הוא גדול הדור, הוא מלך של הדור. וגם שהוא נפטר מאיתנו בעוונותינו, השנה זה 25 שנה. אבל הילולה שלו, הרבי נולד בי"א בסיוון, בי"א בניסן. אבל הפטירה שלו נפטר מהעולם יום ג' בתמוז. כתוב בזוהר הקדוש, יום פטירה של הצדיק יותר גדול מיום הלידה שלו. יום גדול מאוד. כמה שיום הלידה של הצדיק גדול שמזלו עוזר לו מסייע, כמו שכתוב בירושלמי, יום פטירה של הצדיק גדול עוד יותר במעלה. אנחנו רוצים לברך את יונל שלנו היקר, שקשור ברבי, וגם ז'ואנה, אשתו של יונל, שבזכות הרבי מלובביץ' יאיר עליהם, ויגן עליהם 1000 המגן. יזכו לראות נחת מכל יוצא חלציהם, ויוסיף להם עוד ועוד בריאים, שלמים ושמחים, וישפיע עליהם שמחה, ברכה ועשירות מופלגה, ובריאות טובה וסייעתא דשמיא, ויקיים ביונל, וכל אשר יעשה יצליח. Alors en fait, le 3 Tammuz, c'est le jour de la Iloula du Rabbi de Lubavitch. Et comme on a expliqué que ce jour, c'est un jour particulier au niveau de la création, puisque la courbe du soleil et de la lune se sont arrêtées, c'est un jour où on peut faire des demandes. C'est un jour où les portes du monde, elles sont ouvertes. Pourquoi ? Parce que le monde, il est dans un état de fait qui est un miracle dans un miracle. Donc ce jour-là, c'est un jour immense. Et c'est le jour aussi donc de la Iloula du Tzadik, le Rabbi de Lubavitch, que Baba Salé, en personne, il avait dit que tout ce qu'il dit, le Rabbi de Lubavitch, il faut l'écouter. Que Baba Salé, il faisait rien sans demander sans demander l'avis du Rabbi. Et le Rav Yoram Zichrono Livracha, au Todavar, pendant que Baba Salé, il était vivant, il demandait toujours à Baba Salé. Une fois que Baba Salé il a quitté ce monde, il demandait toujours l'avis du Rabbi pour faire quelque chose. Donc c'est l'importance de la grandeur du tzaddik, même après sa mort. Ça fait 25 ans que le Rabbi nous a quittés. Et aujourd'hui, c'est le jour de la Iloula. Ça va être le jour de la Iloula de 3 Tammuz. Donc ce jour-là, c'est un jour de délivrance. Parce qu'il faut savoir que la naissance d'une personne, le jour de la naissance d'une personne, il est né le 11 Nissan. Il est né le 11 Nissan, le Rabbi. Mais il est décédé
le 3 Tammuz. La force d'un homme, surtout d'un tzaddik, c'est vrai qu'il est fort pendant qu'il est vivant, mais il est encore plus fort après sa mort. Et après, il a béni Lionel. כן, כן, בטח. חייב, בטח. Donc par le mérite du Rabbi de Lubavitch, dont Lionel est proche, ainsi que son épouse, que tout ce qu'il entreprenne y réussisse. גם ז'ואנה. Alors, c'est Johanna. יונל וז'ואנה, כן. Lionel et Johanna, donc. Que... Lionel et Johanna, excusez-moi. Que toutes les portes, elles s'ouvrent pour eux. Qu'ils puissent recevoir une grande bénédiction. Qu'ils puissent avoir une grande parnassa, une grande réussite. Qu'ils puissent être toujours ensemble et qu'ils puissent avoir la réussite par le mérite du Saint Rabbi. וכל אשר יעשה יצליח. Et tout ce qu'ils feront, ils réussiront. ויהיה אחד מעשירי העולם. Et il deviendra un des plus riches du monde. ויישאר תמיד קטן ופשוט. Et il restera un élève simple et modeste. ואני שומר לו מקום אצלי כל הזמן. Il גם reste אנחנו près de moi tout le רוצים temps. להקדיש את השיעור של היום לרפואת הידיד שלנו, החבר שלנו, יחיא אהרון בן גמרה. אל נא רפאנה לו. Amen. אל נא רפאנה לו. Amen. אל נא רפאנה לו. Amen. זכות יוסף הצדיק באה להילולה, והרבי הקדוש מלובביץ' באה להילולה, יגנו עליו, יוציא אותו מאפלה לאורה, לבריאות ולשמחה, לניסים ונפלאות, אמן כן יהי רצון. אבל גם עוד דבר, ברכה לקהל הקדוש, הגברים שבאו לכאן, נשים צדקניות שבאו לעזרה, ישלם השם פעולכם, תהיה משכורתכם שלמה מעם השם אלוהי ישראל, ישפיע עליכם בריאות, שמחה, סבלנות ונחת, יפתח לכם את הלב, ישלים לכם כל צורכיכם במה שצריך, בסייעתא דשמיא המופלגה בכל העניינים, אמן כן יהי רצון. Et le Rav veut aussi bénir toute l'assemblée qui est là ce soir, que ce soit les hommes comme vous, mesdames. Le Rav vous souhaite que Akadosh Baruch Hu, il vous donne un salaire incommensurable, que vous soyez remplis de bénédictions, que vous ayez des brachot à n'en plus finir, que vous soyez riches et que toutes les portes, elles s'ouvrent pour vous. ותמיד תהיו שמחים. Et que vous soyez toujours heureux. וגם סייעתא דשמיא לתשובה שלמה ולתקן את כל העבר בחסד וברחמים. Et que vous ayez la בלי possibilité, ייסורים. vous ayez la possibilité de réparer les erreurs passées facilement et sans avoir besoin de souffrir. ומי שמקבע עול תורה מתקן הכל דרך עול תורה. Et celui qui prend sur lui le joug de la Torah, il, מקבל עליו עול תורה, מתקן הכל דרך עול תורה, או כתוב ברבנו ארי, אפשר החזקת תורה, שזה יששכר וזבולון, שזה גם יכול לתקן. מתחבר עם תלמיד חכם גדול שהוא באמת בעל תורה, יש לו גם הרבה זכויות של תורה, ואז בהחזקת התורה שלו הוא שותף איתו ובזה מתקן הכל. ומועיל לנשמה שלו גם בחיי הנצח. celui qui va prendre sur lui le joug de la Torah, on va lui enlever toutes les choses qu'il a faites. Il n'aura pas besoin de souffrir. Et celui qui ne peut pas prendre sur lui le joug de la Torah, qui prenne sur lui de se rapprocher d'un Rav, d'un Talmid Chacham, quelqu'un qui a beaucoup de Torah, qui est rempli de Torah, d'une vraie Torah, pour le soutenir, pour que sa Torah à lui, au Rav, elle puisse protéger la personne qui a pris sur lui de l'aider. Et comme ça, il n'aura pas besoin d'avoir de souffrance ou de problèmes pour pouvoir réparer les fautes qu'il a commises dans la vie. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכו יזרח וחבר עליהם תורה ומצוות שנאמר, לא יחפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר